מעיין? היי, זה מוטי. מאקו. כן. לא, אני פשוט... האמת היא שאני נמצא בעיר. כן. כן, קפצתי לסוף שבוע. אצל חבר. וזהו, אני בדירה פה. הוא יצא לאנשהו. וחשבתי שאולי אם בא לך לקפוץ לפה. להשלים את מה שלא הספקנו בפעם הקודמת. אוקיי, אוקיי. אז אני אחכה לך. זה בבן גמליאל 9. קומה רביעית. סבבה. סבבה. היי, תפסיק להריש שם כבר! בחיית אמו, תפסיק כבר עם הרעש, נסים לישון פה! מי זה? שכנים מלמטה, די, די! תתן לנו כל העצבים כבר, סעמק! לא הרעשתי! שתוק, שתוק כבר, יא טמבל! בוא נעני, לא עשיתי שום רעש! עוד פעם אחר, אנחנו קוראים למשטרה, תפסיק! איזה משטרה? מה? יש לך טעות? טוב. זה כבר! יאללה חלאס כבר עם הרעש! נמאס! אזהרה אחרונה, בן אדם! על מה אתה מדבר? תפסיק כבר להיות כזה תמים, טמבל! אל תשחק לי פה אותה, יא חתיכת זין אחד! בוא נעלה, על מה אתה מדבר? אני בכלל לא הרעשתי! אתה מתחיל לעצבן אותי! מי זה? עוזי שם בפנים, עוזי! תזהר ממני, אני אכנס בך! זה לא עוזי, ותעזוב אותי בשקט. אזהרה אחרונה, חביבי. דיוט.
מה קורה איתך? לך מכאן!